מעשה עם הרב חיים קניאבסקי. בחור אחד, בן 25, בחור ישיבה. בן 25 עדיין לא נשוי. בדרך כלל בישיבות, בחורים מתחתנים בגיל 22, 23 לכל היותר. 25 כבר נקרא זקן. אם עוד לא התחתן בגיל 25, זה... והבחור הזה נפגש עם בנות, אבל אחרי פגישה ראשונה, אף אחת לא רוצה להמשיך. הייתה לו צלקת על הלחי, כמו חתך כזה, ומאוד לא נעים לעין. בחור מעולה, בחור טוב, מידות טובות, יראת שמיים, בחור מצוין. אבל כל אחת רואה אותו בפגישה, מרגישה שלא בנוח, אין פגישה שנייה. לכן הגיע לגיל כזה, לגיל 25. הלך לרב חיים קניאבסקי, אמר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מה לעשות. רוצה להתחתן. החברים שלי כולם כבר נשואים, ואני עדיין בישיבה. ואמר שהוא חושב שזה בגלל הצלקת. אמר לו הרב, בפעם הבאה כשאתה פוגש בחורה, תספר לה בפגישה עצמה, תדבר על הצלקת, ותספר לה מה גרם לצלקת הזו. טוב, לא הבין מה זה יתרום, הרי אם הוא לא מוצא חן בעיניה, אז מה זה משנה מה גרם. אבל הרב אמר. לאחר חודש, חודשיים, הציעו לו שידוך, בחורה, ברר עליה פרטים, אמרו לו שהיא מירת שמיים, מידות מיוחדות, בחורה אצילית, ממש מעולה. שאל איך היא נראית, אמרו לו נראית טוב. זה קצת הדאיג אותו, כי הוא העדיף שהיא לא תראה כל כך טוב. למה? אם היא יותר מדי טוב, ודאי לא תרצה. אבל אמר, טוב, על כולם אומרים, על מי אומרים שלא נראה טוב? על כולם אומרים נראה טוב, נקווה שלא. בדרך לפגישה, מקווה שאולי יצא מזה משהו. כשנכנס, ראה אותה יפה תואר ביותר. לא רק שנראית טוב, נראית יותר מדי טוב. נראית טוב מאוד. מיד נפל ליבו בקרבו, אין סיכוי, אחת כזאת ודאי לא תרצה אותי. אבל ישב, הרי לא בורחים ככה, התחיל את השיחה, הוא ראה כבר שהיא מסתכלת. ככל שהשיחה התפתחה, התפעל ממנה מהאישיות שלה, כמה סיפרו עליה דברים טובים, רואה הכל אמיתי, מידות טובות, יראת שמיים, אצילות. כמה שקשה לו, דיבר עם עצמו, הרב חיים קניאבסקי אמר לספר, אני מספר. אז הוא אמר, את ודאי שמה לב שיש לי פה צלקת על הלחי. הרב קניאבסקי אמר לי לספר בפגישה הראשונה, אז אני מספר. אמר לה ש5 שנים לפני כן, כשהוא היה בן 20, הוא חזר מהישיבה בירושלים, בשכונת בית ישראל, שם ישיבת מיר. הייתה שעת לילה מאוחרת, הרחובות די שוממים, פתאום הוא שומע צעקות של נערה. נערה רצה וערבי רודף אחריה, בחור ערבי, רצה להתעלל בה. והוא אומר, אני מיד רצתי אחריו, התנפלתי עליו, הפלתי אותו, נאבקתי איתו, צעקתי צעקות גדולות, יצאו שכנים. היא הספיקה להימלט, אבל הוא הצליח להוציא סכין ועשה לו חתך בפנים, בריב שלהם נוצר חתך. וזה משם. אז אחר כך לקחו אותו לבית חולים, טיפלו, אבל עד היום יש לו את הצלקת מאותו ערב. הבחורה השפילה את עיניה, כשהרימה את העיניים ראה שהעיניים שלה מלאות דמעות. היא אמרה לו, כבר כמה שנים אני מחפשת מי זה שהציל אותי מאותו בחור לפני 5 שנים. אני איתך באש ובמים עד הסוף. אנחנו נתחתן והכל יהיה בסדר. והיום הזוג הזה נשוי, מאושר, בנה בית נאמן בישראל. זה כשהאדם צמוד לקדוש ברוך הוא. אתה לא יודע איך הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, מסובב את הדברים, גורם שזאת לא וזאת לא, עד שתמצא את האחת והיחידה שהיא באמת הכי טובה עבורך.